למדתי את הנושא, אתה יכול לכתוב ככה. זה... יש דבר כזה? אני רואה L חלקי U0 כפול U R כפול A. זה לא מיוש, זה מיוש. מיוש. רואה את זה? כן. זה L או אחד? זה L, זה אחד. זה כבר לדעת, אתה צריך להכיר את הכתביות שלי, נכון? מגנטיות נהוג לכתוב ב-10:30. אם לא תעשה ב-10:30, אני אשתמש לך לעשות אותך לכלא, אבל... כן, כמובן. איך עושים? תעשה ב-10:30. ואז אתה פשוט 10:50, זה לקחת את הנקודה עוד צעד אחד ימינה. נגיד, יצא לך 3.3, 10:30, זה 33, 10:50. הוא פרט את ה-10. יש, אני יכול? קיצר, זה יוצא כמו שזה יצא. יאללה. 3.3.1. בוא נמשיך. אבי, למה? אתה עושה את זה תמיד בכוונה בחזקת 5? חובה, זה הכלל. לא, חובה נעוך מאוד, כדאי. לא תעשה, לא יקרה כלום. כי במחשבה לא נותנים בחזקת 5. נכון, אז אני אומר לך, איך נעשה? בסדר, בסדר. הבנתי. אם תכתוב, כמו שכתוב בול על הלוח. רגע, שנייה, אני אשאיר אותך, אני אראה מה קורה איתך. גודל ההתנגדות של הסלים הוא 5.8 אום. סטופ. גודל ההתנגדות של הסלים? רגע, איזה מה, איפה זה עכשיו? זה לא J5.8? זה לא בדיוק. זה ההתנגדות של הסלים, לא ההגב של הסלים. XL. כלומר, החכמולוב, עם כל הכבוד לו, צריך להוסיף פה... נגד. נגד. והנגד הזה נקרא לו R, והוא שווה כמה? 5.8 אום. למה? התנגדות הסליל זה XL, כאילו, לא? לא. הגיע לסליל זה XL. אתה יודע, תקראו טוב את המילים. אז אם יגב הסליל זה XL... אני מבקש סליחה, אבל אני גם לא קראתי את השאלה. ארי, אוקיי? אני אסרטט אותו ככה, ואחר כך אני אסרטט אותו ככה. אין לי בעיה, תעשה קופי פייסט. אם ההגב זה XL, אז מה זה ה-L, כאילו, איך הוא נקרא? השראות. זה ה... כאילו שהוא שואל, הוא שואל השראות? כן. אז בואו נראה. אומר, ויש פה 660 פריחות. זה N זה 660. N שווה 660. וואי, מה זה? כל הנתונים האלה רק שכר חורף. הרבה קומפלימנטים. רוח רעיון. תודה. 660 פריחות. תגיד, זה לבן. שייך לאדום או שייך לכחול? האמת, אתה יכול לשים את זה גם פה וגם פה, זה לא... למה זה אדום? אוקיי. אתה צודק. מה זה ה-H הזה? איך אתה נקרא בעצמי? אמרי. עכשיו אתה יכול למצוא את החדירות. רגע. לצורך השאלה, האלקטרומגנט נמצא באחד משני המצבים. מצב פתוח שבו האורך של חריץ האוויר, שימו פה בסרטוט, שהאורך של חריץ האוויר הזה, זאת אוטומטית גם האורך של חריץ האוויר הזה... מי אמר שהם לשם שווים אבל? 2 מילימטר. כתוב בזה? אתה צריך להבין את זה לבד, כל בר דעת מבין את זה, אוקיי? שברגע שזה פתוח, אורך חריץ האוויר הוא 2 מילימטר, אוקיי? ובמצב סגור, פשוט חריץ אוויר... שווה לאפס. סיסחה, חריץ אוויר שווה לאפס. יש פה בעל מנהל גם. אז בואו עכשיו נרכז את כל הנתונים של החומר השני שלי. של מי? של האוויר. ה-L2 ו... אז בואו נכתוב את זה. את הנתונים האדומים אני ארכז פה. F שווה 50 הרץ. ו-N שווה 660. עכשיו אני ארכז את הנתונים של האוויר. מה האורך של האוויר? אומרים לי שזה 2 מילימטר, אבל אסור לשכוח, גם זה 2 מילימטר, אז כמה זה ב-1? 4 מילימטר. רק אני צריך לכתוב את זה במטרים.
אז 4 כפול 10 מסקנתי ב-3. אין, אז נכתוב את זה, אני יודע מה, L 0. אל אוויר. כן, של האוויר. הוא קורא לזה G אבל? הוא קרא לזה G. הוא קרא לזה G רק לזה. אז אתה רוצה לכתוב L 2 G? לא הסתבך. אני מבחינתי, מאחד את זה לחריץ אוויר אחד גדול. אוקיי, מותר לי. זה שווה 4, 10 ומינוס 3 מטרים. מסכימים עד לפה? כן. מה השטח חתך של החריץ אוויר? זה כמו השטח של האוויר. זה מובן מאליו. A1, A, סליחה, A0 שווה, וכבר לא צריך לשאול פעם בעברה, 30, 10 במינוס 6 מטר מרובע. זה לא כפול 2 בגלל? לא. שימו לב, לקחתי את שני חריצי אוויר, הפכתי אותם לחריץ אוויר אחד גדול. מספיק להגיד, אמרו לך, מה השטח חתך של החריץ אוויר הזה? רואי שואל אם הוא יכול לבוא למבחן עם קליבר, ללמדות ה... השם יעזור אם באמת זה השאלות שיקרו לך. זה השאלות של סטייל הישן. זה לא אנשים שלא עדיין מצאות. דבר איתו שייתן. למה אני צריך עוד הפעם? לא ייתן, מה ייתן? כי אני מרכז נתונים. בגלצים נכון, איך זה בראש. אתה מזכיר. ומה זה המיואר של האוויר? אחד. חבר'ה, זה חובה לדעת. מי הוא הרביר? זה אחד. חלק מהמורים יגידו לי, אבי, מה אתה מסבך אותם? מי הוא הר של אוויר ממילא זה אחד? לא צריך לכתוב אותו. לא, אני כן רוצה לסבך אותם. אני רוצה שהנוסחה הזאת היא כמו שטנץ, ולכל חומר היא נכונה. אז לאוויר פשוט שווה אחד, וגם אותו דבר בקבלים. בקבלים, אפסילון אר של אוויר זה אחד. חוזר על עצמו. ופה טריקים יותר מדי מיוחדים. אז מכאן נובע RM0, זה של הנכון, זה של החריץ אוויר הכחול המאוחד, אוקיי? וזה של הליבה, אוקיי? אז אני אציב עכשיו, אני אציב באותה נוסחה, שימו לב, מי הוא 0 כפול מי הוא R0 כפול L0 חלקי A0. לוקח את אותה מספר בעמוד 62, כל דבר מדביק לה את ה... אם זה 0, 0, 0, 0. אם זה 1, 1, 1, 1. אם זה 7, 7, 7, 7. סליחה, סליחה. מה זה 0? מה זה 0? אוויר. אבי, ולמה אתה עושה את זה ב... כן, כן.